תתבוננו בנשימה ותזכרו בבקשה להשתמש בכלים שאננדה נתן לכם בבוקר לגבי נשימה. שימו לב שברגע שאתם מתחילים לנשום בצורה מודעת, אתם מתחילים יותר ויותר להתבסס בתוך התחושה של נוכחות עצמית. הנשימה ממלאה אותנו לא רק בחמצן, באנרגיה, אלא גם בחוויית הקיום, קיום עצמי. כמו צורת החיים מתגבשת לאט לאט, וזה מביא לתחושה שהיא מילוי אנרגטי כאשר לאט לאט הצורה החיצונית מתמלה מבפנים בחומר צפוף, סמיך, מרוכז. הנוכחות הזאת מתבטא דרך ההתכנסות. כאשר אתה מגיע לגרעין עצמי, מתמרכז, הנוכחות עצמה מורגשת כחומר, כמשהו חומרי, כדבר שיש לו חלקיקים שלאט לאט מתחילים להתרכז. כשזה ממלא אותך מבפנים עד הסוף, אתה כבר לא יכול לברוח מתחושה של נוכחות עצמית, כי בעצם אתה זו הנוכחות הזאת. נתחיל להניע את הגוף שלנו, אבל גם תוך כדי תנועה, בבקשה, עדיין תישארו בשיא של מודעות, בהתבוננות טוטלית לגבי הנשימה שתמשיך להתרחש בתוך הגוף שלכם. לפקוח עיניים, לשחרר יד שמאל, ואז לתת ליד שמאל דרך הצד לעלות למעלה בשאיפה, לכופף מרפק, לתות ראש שמאל ולהניח כף יד לאוזן ימין, וכאן להרפות, לתת לכתף ימין לרדת למטה
ועם היד בעדינות למשוך ראש שמאלה. ושימו לב שאנחנו לא הולכים עם כל הגוף שמאל, הגוף נשאר זקוף, גף ישר, ורק פתיחה לאורך צד הימין של הצבא, להרגיש את כל הסיבים כאן, כאילו לכוון את המיתרים בכלי הנגינה, ואם לגעת במיתרים האלה יש תחושה שניתן לנגן על זה. תרפו בתנוחה ותנו לצד הימני של הצוואר לנשום, כאילו שהנחיר עבר אל הצוואר, אל האזור של הצוואר בין כתף לאוזן, וצד ימין נושם ממש כמו אב. להרפות שירי פנים, ניתן שוב לעצום עיניים. למלא באמצעות הנשימה את ההתאחות עצמה, התאחות שזה היבט פיזי לגמרי, מדובר פה על סיבים ושירים, אבל נשימה היא זאת שממלא את החומר בנוכחות. ולאט לאט לשחרר, יד שמאל יורדת, כף יד בערך שמאל, ואז דרך צד ימין, יד ימין עולה למעלה, קודם כל התאחות עדינה עם היד, ואז להטות ראש ימין עם יד ימין לאחוז באוזן שמאל, ולשחרר כתף שמאל. להרפות צד השמאלי של הצוואר, גוף נשאר זקוף, ויד ימין בעדינות מושכת ראש ימין. בדרך הפתיחה בצד שמאל, אל תוך הפתיחה הזאת מתחילים לנשום. ממש עם התחושה שעיברנו את ה... עיבר הנשימה עצמו, כמו אף, כמו נחיריים, זה כאילו זז הצידה, עבר על הצבא, ודרכו אנחנו נושמים. כל תא בתוך השריר, בתוך האור שעל הצבא בצד שמאל, נפתח ושואב, קולט את הפרנה, קולט את האנרגיה. נשימה איטית, נראה. להרפות עם כל נשיפה. ובעדינות לשחרר, יד ימין יורדת על הברך. לפקוח עיניים, להעביר כפות הידיים לפני הגוף, להעביר משקל. פיסוק בין הדקיים, ומי שיכול בבקשה להכניס בעונות פנימה, ואז אנחנו עולים עם עצמות הישיבה מעל העקיבים ומתיישבים. אם זה מרגיש לכם אתגרים מדי, תוציאו את הבעונות החוצה ותשבו נמוך. אבל אם אפשר להיות כאן, אז בבקשה תשתדלו כמה שתוכלו להיות כאן במצב הזה. אנחנו מניחים כפות הידיים צמוד לאגן כאשר אצבעות פונות פנימה לכיוון המפסע, מעט לפתוח מרפקים, להרגיש שכאן גם נכנס אוויר אל תוך בתי השיחים. ועכשיו בשאיפה איטית, ראש הולך לאחור, פותחים צוואר, ובנשיפה סנטר נכנס פנימה וגף נשאר זקוף. מוסיפים בשאיפה קיבוץ במיתרי הקול ושוב ראש לאחור ונושמים מוג'אי. נשיפה, סנטר פנימה. בבקשה תמשיכו בקצף הנשימה שלכם. בנשימת מוג'אי אנחנו נושמים דרך מעבר צער בדרכי הנשימה באופן שגורם לצליל, זה יוצר את הצליל באזור של בסיס הגרון, כמו לחישה כזאת, ואז אנחנו מקשיבים לצליל שהנשימה יוצרת באזור של הגרון ומתרכזים בצליל הזה.
כל שאיפה, ראש הולך לאחור, להקפיד על גב זקוף וישר. ובכל נשיפה, בקצב נשימה שלכם, סנטר יורד למטה וגב נשאר זקוף. עוד כמה תנועות עם הראש יחד עם הנשימה, בהתאם לנשימה. נסו לא לנשום מהר. נשימה מלאה ואיטית. עוד פעם אחת או פעמיים. מצוין. ומסיימים בשאיפה כאשר אנחנו מחזירים את הראש למצב ישר. ואז מרפים ידיים. ידיים עורות בין הברכיים למטה, לצאתי את זה באות. נוסעים לנתק ברכיים ומצמידים ברכיים. עכשיו מי שהיה עם בעונות שפונות החוצה לאחור. נסו לעבור על הבעונות. ובהתחלה תומכים עם קצות האצבעות בצדי הגוף, מתרכזים, ואז מנסים לאט לאט לנתק את האצבעות אם ניתן. לשמור על שיווי משקל בתנוחה. ומכאן אנחנו מביאים כפות הידיים אל הברכיים, כאשר כפות הידיים פונות כלפי מעלה וטיפה לפנים. לפרוס אצבעות ולהתרכז במחשבה, כי במבט של העיניים אנחנו מתרכזים באיזושהי נקודה שמולנו. ובמחשבה מתרכזים במרכזים של כפות הידיים, בשתי נקודות, במרכז של כף היד. וגם כאן אנחנו עוברים לאוג'אי, קיבוץ במיתרי הקול, ונושמים עם הרעש באזור של בסיס הגרון, וחושבים שבעצם הנחיריים שלנו זה שתי אצבעות במרכזים של כפות הידיים, ושואפים, כאילו קולטים עם הידיים את האנרגיה. בבקשה. נשימה איטית ומילה. אתה צריך להילחם, כן. במקום לך, תשב, פשוט תשב ותניח ידיים על הברכיים. בישיבה רגילה. מבט של עיניים מרוכז בנקודה שמולנו, כדי לשמור על שיווי משקל בתנוחה. ולמי שמאוד קשה להישאר בתנוחה הזאת, אז לעבור לישיבה רגילה. שמים נשימת אוג'אי אחרי נשיפה, ממשיכים לנשום רגיל דרך האף, ואז מנתקים כפות הידיים מהברכיים ומצמידים כפות הידיים מול מרכז בית החזה. אוקיי, מי שעדיין נשאר לבעונות, מתחילים להפעיל כוח ברגליים ולאט לאט לעלות. מי שירד לתנוחה אחרת, פשוט תעברו לעמידה בדרך שנוחה לכם. מצוין. ובשאיפה לשחרר ידיים למטה. ואז לנתק בעונות של רגל ימין וחזק לקחת בעונות אל הגוף. ממש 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 חזק. ואז לפרוס אצבעות. ועכשיו להפך, לסגור אצבעות ולנסות כאילו לגלגל בעונות פנימה, ממש אל תוך כף הרגל. ועכשיו אנחנו, האצבעות כמו שהן מגולגלות אל תוך כף הרגל, אנחנו שמים למטה, מניחים את האצבעות למטה, ואז מעבירים משקל אל הבעונות וקצת עם רגל ימין, כאילו שאנחנו רוצים לדרוך על רגל ימין. מתחילים להעביר משקל אל הבעונות מלמעלה וקצת להניע את הרגל מצד לצד כדי לעבור על כל המפרקים בבעונות ברגל ימין. מי
שהוא רגל שמאל, לשם על הכף, הרגל שמאל, ולעבוד חזק עם השירים של רגל שמאל, כדי לקחת בעונות כמה שיותר למעלה ואל הגוף. כאן אנחנו כאילו נועלים את הברך עם השירים של מסביב למפרק. לפרוס אצבעות חזק. מרינה, עקיבים להצמיד, עקיבים צמודים במצב. הרגל לא הולכת קדימה. ואז להפך, לסגור ולכווץ ולגלגל פנימה, כאילו שאנחנו רוצים להכניס את האצבעות אל תוך כף הרגל עצמה. מניחים אצבעות כמו שהן, באותה צורה, ואז מתחילים להעביר משקל אל הבעונות, וכאילו שרוצים לדרוך על רגל ימין. חלק מהמשקל הולך אל צד, סליחה, אל רגל שמאל, אל צד שמאל, ואז מבחוץ אל המרכז. להעביר את המשקל ולהרגיש את כל המפרקים בתוך האצבעות הקטנות האלה. כל המפרקים. ולשחרר לעצמי רגליים. להביא כפות הידיים על גב התחתון, לפתור בית החזה, לקחת כתפיים לאחור ומרפקים לאחור. ועכשיו תחשבו שהגוף שלנו כמו מכת קור, כמו נגיד יש לנו פתאום מכת קור פה ביד, ואחרי יום חם, כאשר חלק מהשלג כבר נמס והפך למים, ופתאום בקור הזה הכל מתחיל, העצים, כן? מתחילים כאילו להתלבש בקרחון הזה. וזה מתחיל מלמטה ועולה למעלה, טק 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 טק, לכיוון הטבור. ואז הרגליים כאילו נקובעות בתוך המקום ולא זזות, וממש ממש ממש חזקות. להרגיש את כל השירים כאילו שמשהו קשה נכנס אל תוך השורשים, מהקרקע זה עולה למעלה, ואת כל הדבר הזה אנחנו כאילו מושכים למעלה. לאט לאט הקרחונים האלה מתחילים לעלות למעלה אל הגוף, מגיעים לאזור של מרכז בית החזה, ומכאן אנחנו כאילו פותחים משהו כלפי מעלה, חלק העליון נשאר חם, והרגליים ממש ממש קשות, הפכו לקרח. ומפה אנחנו מתחילים לפתוח אזור של בית החזה, ומכוונים מבט למעלה, משחרר ראש לאחור. רגליים, ישבנים, בטן התחתונה, ממש קשה, כל השירים ממש קשים כאן. לעשות ברכיים עם השירים. ולאט לאט לחזור עם פרק גוף עליון כלפי מעלה ולשחרר את כל הקרחונים האלה שיפלו למטה ולהפות רגליים. להעביר משקל של הגוף על רגל שמאל, צד קטן עם רגל ימין לפנים, מניחים רגל אל העקב, להצמיד ברכיים. שוב כפות הידיים אל גב התחתון, אל האזור הכליות, קצת לאחור. פותחים עוד פעם את האזור של בית החזה. ועכשיו מנסים בצורה אסימטרית, שוב להביא מבט לאחור, לשחרר ראש לאחור, ולפתוח בית החזה. צמודות, ברכיים צמודות, הרגל שמאל מכופפת. תשימו לב, משקל על רגל שמאל, אין משקל על רגל הקדמית. יפה. ועכשיו עם הידיים מחליקים לאורך הרגליים, הידיים עומדות על רגל ימין, מתכופפים עד הסוף, ואוחזים איפה שנוח לכם, בכף רגל, באצבעות או בקרסול.
בונים את החוט לאור חגב. בעונות של כף רגל ימין למעלה. ואתם זוכרים מאתמול, הכיפופים למטה עם הגוף על הרגליים תמיד מתחיל מהבטן. כאן מאוד נוח לנו להרגיש שהבטן הולכת אל הירכיים, נוחתת אל הירכיים. ומשם אנחנו ממשיכים את ההתאחות ומנסים גם את שאר פרק גוף עליון להביא כמה שיותר קרוב על רגל ימין. כמובן שכל אחד לפי יכולת שלו, ומאוד חשוב לא לאבד את החוט לאורך הגב. אם התנוחה לא נוחה לכם מבחינת השיווי משקל, תניחו ידיים למטה למזרון. אולי זה יעזור לכם להיות יותר יציב בתנוחה הזאת. אבל עדיין לעבוד על התאחות לאורך הגב. מבט לפנים, מניחים ידיים למטה ואז להעביר משקל אל רגל הקדמית להניח כף רגל הקדמית, לנתק רגל שמאל ולהעביר רגל שמאל לקו מקביל לכפה. ידיים על קצות האצבעות, מנסים ליישר רגל ימין. מבט לפנים, ומכאן מי שיכול להישאר בלי תמיכה של הידיים, ידיים מתנדחות, כאילו אנחנו אוספים משהו לאזור של בית החזה, מביאים כדי למלא את האזור הזה, ואז פותחים ידיים על הצדדים ונשארים יורדת למטה, ואז עולים כאשר משקל על רגל ימין, רגל שמאל עוברת מלפנים, ואנחנו מניחים כסול של רגל שמאל מעל בערך ימין. רגל ימין טיפ-טיפה מכופפת, עוד פעם עבודה על שיווי משקל, מנסים להתרכז במבט של עיניים באיזושהי נקודה שמולכם. שאיפה הידיים עולות ונצמדות מול מרכז בית החזה. להרפות בתוך התנוחה. להרפות זה אומר שאתם נותנים לשרירים שאחראים על התנוחה הזאת להחזיק לכם את הגוף בתוך התנוחה, וכל השאר שרירים שהם לא עסוקים בעבודה הזו, להרפות באופן מודע. מצוין, קודם כל לשחרר ידיה מלמטה, לאשר רגל ימין, להזיר רגל שמאל, צד קטן לאחור כמו שהיה לנו, להביא ידיים אל המותניים, לרתק רגל ימין ולתת לרגל ימין לעלות למעלה. אם ניתן לקחת בעונות על הגוף, עקב החוצה. ולעצמי. נשחרר ידיים ושאיפה ידיים דרך הצדדים למעלה. להצמיד קצות האצבעות ובנשיפה לתת לידיים לרדת למטה ולציין לנו את הציר המרכזי. בסיום לשחרר זרועות לאורך צדי הגוף. לעצום עיניים. ולחזור להתבוננות בנשימה, אם פתאום אתם מרגישים שבגלל התרגול, בגלל הדינמיקה של התרגול, המודעות התנתקה מהתבוננות בנשימה. עכשיו זה הזמן לחזור לשם. ושוב להתחיל להתמלא באמצעות הנשימות, למלא את הצורה החיצונית,
להגיע למצב של נוכחות עצמית מלאה, טוטלית. לפקוח עיניים ושוב לעבר כפות ידיים על גב התחתון, קצת לאחור לאזור הכליות, מתחילים לפתוח פתח הזה, כתפיים מרחיקים לאחור, ושוב מתחילים להרגיש איך הקרח הקשה הזה מתחיל להתלבש אל הגוף, מתחיל מלמטה לגייס את כל השרירים לאורך הרגליים, לאסוף בטן, לאסוף ישבנים, ברכיים, למשוך עם השירים כלפי מעלה, ואז הגל הזה עולה למעלה, למעלה, לאזור של בית החזה, ומכאן זה נפתח, מביאים מבט למעלה, ראש לאחור, ואם ניתן מגיעים לכיפוף אולי טיפ-טיפה יותר עמוק מהפעם הקודמת. בכיפוף לאחור, בבקשה לשמור על הישבנים ממש ככה מקובצים, כדי להגן על האזור של גב התחתון והרגליים שהן ממש קשות כמו עמוד עץ, גזע עבה, חזק, שורשים עמוקים, זה מה שמאפשר לכיפוף להיות טוב, עמוק ובטוח. גם לחזור, להיכנס לאסנה לאט ולצאת לאט ובמודעות כדי לא לאבד את ההשפעה. לשחרר ידיים. להעביר משקל ימין, רגל ימין. קצת קטן עם רגל שמאל לפנים. רגל ימין מתכופפת. משקל לא עובר אל רגל הקדמית. נשאר אל רגל ימין. אתם יכולים לבדוק את עצמכם. לנתק לרגע רגל שמאל. ולבדוק שאתם נשארים על רגל ימין, ברכיים צמודות, בעונות של רגל שמאל אל גוף, שאיפה עוד פעם ידיים אל המותניים, וגם כאן אנחנו מתחילים לפתוח אזור של פתח הזה, להעביר מבט קודם לאחור, ואז קודם למעלה ואז לאחור. כאן אין כל כך כיפוף עמוק, אבל קיימת פתיחה מקסימלית באזור של פתח הזה. ומבחינת השיווי משקל התנוחה הזאת היא יותר אתגרית מכיוון שהיא לא אסימטרית. בעדינות לצאת, מבט לפנים, ואז להחליק מידיים לאורך העיניים, להעביר כפות הידיים אל קרסול שמאל, או אם ניתן לאחוז בכף הרגל. ואם אתם מרגישים שמאוד קשה לכם להישאר יציבים במצב הזה, אז תניחו ידיים למטה, לתמיכה. ובכיפוף למטה, קודם כל, אתם זוכרים, חושבים על בטן. בטן יורדת אל הירכיים, נצמדת אל הירכיים, כאילו מתנשקת עם הירכיים. ואז... אחרי הבטן כל פרק גוף עליון הולך למטה, מתקרב על רגל שמאל או נצמד אל רגל שמאל. כל הזמן להרגיש זרימה לאורך עמוד השדרה. גם בתוך התנוחה להיות מודע לנשימה שממשיכה למלא את הצורה החיצונית. לשחרר בעדינות מבט לפנים, ידיים מניחים למטה בצדי הרגל שמאל, ואז להעביר משקל רגל שמאל, להניח כף רגל צמוד למזרון, לנתק רגל ימין, רגל ימין עולה למעלה לקו מקביל לקרקע, ידיים על קצות האצבעות כדי גם פרק גוף העליון להביא לאותו קו,
ומנסים ליישר רגל שמאל. כל המשקל הולך לרגל שמאל, ידיים בשלב הזה רק אך קצת לתמיכה, אבל מי שיכול, מי שרוצה לנסות לנתק את הידיים ולהעביר כל המשקל אל הרגל, ידיים אוספות את הפן, המביאות על בית החזה, ומכאן פתיחה, ידיים נפתחות אל הצדדים, מבט לפנים, מתרכזים, נושמים. מנסים לא להילחם עם הגוף. אם לא מסתדר לכם, פשוט תניחו ידיים למטה. ידיים חוזרות למטה, רגל ימין יורדת למטה, להעביר משקל אל רגל ימין ולעלות. כאן רגל שמאל מתנתקת ואנחנו מניחים קרסול של רגל שמאל ליד ברחימה. בואו נרים את הרגל ונעשה את העלייה של הרגל שעשינו עם רגל השנייה, ליישר רגל ימין ואז רגל שמאל הולכת למעלה. קצת נשנה את הסדר. ולהחזיק בעונות אל הגוף, הכף חוצה, גב זקוף. מישה, ידיים, אתה לא בישיבה במשרד. להפות. בישיבה זה כך. לא, זה מי שמתעצבן בישיבה. אני לא מתעצבן בישיבה. מניחים רגל בחזרה למטה ואז להעביר משקל על רגל הקדמית ונעשה את זה ככה. בצורה חכמה. רגל השנייה מעל הקרסול. מכופפים רגל שמאל, מתרכזים, ואז ידיים דרך הצדדים עולות, מצמידים כפות הידיים למרכז בית החזה. ומנסים להפות. תנו לגוף, להכרה, לכל המערכת הזו, כאילו לחשב את המיני תנועות האלה, כן? משהו שמאפשר לגוף לשמור לשיווי משקל. פשוט לתת לגוף לעשות את העבודה הזו, לא להתערב, לא להיות שם. התפקיד שלכם זה להתרכז בנקודה שמולכם, לנשום, למלא את הצורה באמצעות הנשימה בצורה מודעת, ולהפות. ואז אתם תגלו בהפתעה שהתנוחה קיימת. ואתם לא נופלים מהתנוחה הזו, לא יוצאים ממנו. לשחרר ידיים, לשחרר רגל הימין, להצמיד רגליים ובשחרור ידיים עולות למעלה כדי להחזיר את הסימטריה אל הגוף, להצמיד כפות הידיים, ובשאיפה ידיים יורדות לאורך צוואר הברכיים, לאט לאט למטה עד הסוף, ואז אנחנו מרפים זרועות בצדי הגוף, מצמידים ידיים וקחו כמה נשימות. כאשר אתם נמצאים בתוך כל אחת מהנשימות האלה, הולכת לאחור, מסתובבים, מבט לאחור דרך צד ימין, ועכשיו הידיים הולכות לאותו כיוון ימינה, ועם הידיים אנחנו תופסים את האגן שלנו. יד ימין בצד השמאלי של האגן, ויד שמאל בצד הימני של האגן.
אנחנו תופסים את האגן שלנו טוב וחזק בתוך הידיים ומנסים להסתובב כאשר הידיים עוזרות לנו להגיע לפיתון מקסימלי. לא לנתק כף רגל ימין, חלק הפנימי של כף רגל ימין מהמזרון. כפות הרגליים נשארות צמודות אל המזרון. עכשיו מכאן, בלי לשחרר פיתול, ידיים משחררות את האחיזה באגן ואז נצמדות מול מרכז בית החזה בתוך הפיתול עצמו. ומכאן אנחנו מתחילים לכופף ברכיים, לרדת למטה ומרפק שמאל, תופסים ברכיים מהצד, מבחוץ, מצד ימין. יפה, ומתנגדים עם הידיים ברגליים כדי להגיע לפיתול מקסימלי באזור של הבטן. ולהוציא דרך צד ימין את הבטן ולנשום דרכה. לנשום אל תוך הבטן, למלא את הבטן בנשימה. כדי להשלים את הפיתול גם באזור הצוואר, ניתן דרך צד ימין להסתכל למעלה ולסובב את הפנים גם לאותו כיוון. יפה מאוד, לשחרר, לחזור למרכז ולעלות, לשחרר ידיים במרכז. לקחת שאיפה ומשיכה. ואז מתחילים להסתובב דרך צד השני, דרך צד שמאל. שימו לב שכף רגל שמאל, החלק הפנימי לא מתנתקת מהמזרון, נשאר צמוד, כמו כפות הרגליים דבוקות על המזרון. דרך צד שמאל, מבט כמה שיותר לאחור, ואז ידיים הולכות לאותו כיוון ותופסות את האגן. יד שמאל הולכת על צד הימני של האגן, ויד ימין אוחזת בצד השמאלי של האגן. ואנחנו ממש עובדים עם הידיים כדי להגיע לפיתול כמה שיותר עמוק. מרגישים את החוליות בתוך הפיתול לאורך עמוד השדרה. מעולה. בלי לשחרר פיתול, ידיים משחררות את האחיזה באגן, נצמדות מול מרכז בית החזה, ואנחנו מתחילים לכופף ברכיים ומרפק ימין לרדת למטה ולתפוס ברכיים מצד שמאל מבחוץ, עם יד ימין לעבוד חזק כאשר יד דוחפת את הברכיים לצד הנגדי ימינה, וכך אנחנו מגיעים לפיתול מקסימלי באזור של הבטן, נושמים, נוסעים להוציא את הבטן דרך צד שמאל, וכדי להשלים את הפיתול, תסתכלו גם למעלה דרך צד שמאל. סנטר לכיוון כתף, ומבט אל התקרה. לא לאבד את המודעות כלפי נשימה, לא לשכוח שנשימה ממלאה את הצורה החיצונית. צוין, מבט למטה, לשחרר, לעלות, ואז לעבוד איתן. לקחת כמה נשימות בצורה מודעת, עצמו עיניים. אנחנו ממשיכים לפקוח עיניים ואז לפתוח פיסוק קל בין הרגליים. ידיים עוד פעם עולות על המותניים, קצת לאחור לאזור של הכליות. פותחים בית החזה, כתפיים ומרפיקים לאחור ושוב
נותנים לקרחון שעולה ומתלבש על הגוף מלמטה לעשות לנו את הרגליים ממש ממש חזקות וקשות, ואז מביאים מבט למעלה, דגש על הפתיחה באזור של מרכז בית החזה, ואז לשחרר ראש לאחור, ואם ניתן ללכת לכיפוף עוד יותר עמוק, לא לשכוח שיש בנים חזקים בתוך התנוחה הזו, בטן התחתונה אסופה, קרקעית האגן אנחנו אוספים כאן כדי להגן על החוליות של גב התחתון. מצוין, לאט לאט חוזרים. ואז ידיים מחליקות לאורך חלק האחורי של הגוף השמני, לאורך הרגליים, מביאות לאחיזה בקרסוליים, וגם כאן בטן נכנסת בין החיים כמה שיותר עמוק פנימה, ואז שאר הגוף גם מתקרב על הרגליים, כאילו שאנחנו רוצים להכניס בגוף העליון בין הרגליים שלנו פנימה. כמובן שכל אחד עובד לפי יכולת שלו, נכון להיום, נכון לעכשיו, אבל עיקרון הוא נשאר אותו עיקרון. איתן טיפ טיפה לכופת ברכיים, מי שמרגיש מאוד מאוד קשה לו בתוך התנוחה, ובעיקר לחשוב על להביא את הבטן כמה שיותר קרוב על יריחיים, להכניס בטן פנימה בין ואז לבנות את החוט לאורך הגב, להרגיש כל חוליה בהתפתחות. וכל אחד לפי יכולת שלו, פשוט ללכת עם פרק גוף עליון על הרגליים. שאיפה מבט לפנים, לשחרר אחיזה בקרסוליים, ומתחילים לכופף ברכיים, כאשר הרגליים בפיסוק, הגן יורד למטה. אם ניתן בלי לנתק עקבים, אבל אם מאוד קשה לכם, כמובן ניתן להעביר משקל אל הגרנות, קצת לסגור את הפיסוק. ואפשר גם ממי שמאוד קשה פשוט לקפל את המזרון ולהכניס מתחת לעקבים. זה יכול לעזור לכם להישאר בתנוחה. לרדת למעלה. ידיים עולות מעל הברכיים, ככה אזור בית הישכם מעל הברכיים. לאשר ידיים, אצבעות פונות לכיוון הקרקע, ועכשיו עם הידיים אנחנו סוגרים מודרכזות. שתי אצבעות במרכז, אל תוך כף היד, עם האגודה לסגור. והאצבעות שנשארו לנו, אנחנו משיכים אותם למטה, לכיוון האדמה. וכאן אנחנו נושמים דרך הפה, דרך החריצים שבשיניים. שאיפות ונשיפות דרך האף, בצורה הרגילה, בצורה כזאת. ונשיפה מהאף. וממשיכים, כמה נשימות כאלה. ועוד פעם ופעמיים.
ואז לעבור לנשימה דרך האף, נשימה רגילה, ולהרגיש את ההשפעה בתוך החלל של הפה. כאילו, לעשנו מסטיק עם מנטה. תחושה מרעננת בתוך הפה, מאוד מאוד נעימה. לפקוח עיניים, לשחרר מודות של הידיים, להניח את כפות הידיים למטה, ואז לדחוף. גוף לפנים, להעביר משקל אל הברכיים, נמצאים בעונות החוצה. ברכיים צמודות, ואנחנו מתיישבים עם הישבנים על העקבים, גב זקוף. מגיעים לבאג'רסנה, תנוחה וגב זקוף. להפות כתפיים, לעצום עיניים. תעברו במודעות על כל הגוף, במיוחד תציינו את התחושה בתוך כף הרגל. אצבעות של כפות הרגליים. כמו דיקור כזה. נמלים שמדגדגים את האצבעות, את כפות הרגליים, נחזר מתוך כף הרגל. הידיים למטה בצדי הדרכיים. לפתוח פיסוק בין הדרכיים, הפעם פיסוק כמה שניתן ארוך. יש פה רצפה מחליקה, אז אפשר כך להחליק עם הדרכיים החוצה. עם הידיים, מתחילים להתקדם, לפנים, מניחים עמוד. ומי שיכול מכאן עוד קצת להתקדם כדי להניח בית החזה, אז תמשיכו עד הסוף. אם מגיעים למטה עם הסנטר, אז מניחים סנטר. אם מגיעים למטה עם המצח, אז מניחים את המצח. ואם הראש לא מגיע למטה גם, זה בסדר, פשוט להישן על המרפקים ולהיות בתוך ההתאחות ופתיחה באזור המפסח. ולנשום אל תוך האזור של הפתיחה. למלא אותה. ומכאן אנחנו עולים לישיבה, מתקרבים המידע הזה. וגם כאן יוצרים פיתול. קודם דרך כתף ימין. יד ימין הולכת לאחור ושמאל דרך ימין. עכשיו, מי שיכול, בבקשה, עם יד ימין, אנחנו מנסים לתפוס ברגל שמאל מסביב לבועל. עם שתי אצבעות של יד ימין, תופסים בבועל מרגל ימין, בצורה כזאת. אוחזים, כן? אם מגיעים, אם לא, אז לא, פשוט מניחים יד מאחורי הגב. כל אחד לפי כל השם. ולפי אותם עקרונות של הפיתול שלמדנו אתמול, מתחילים להעמיד בתוך התנוחה. כל שאיפה זרימה לאורך עמוד השדרה. משתדלים להגיע עם הקודקוד פעם שיותר למעלה, וכל שאיפה מביאים את המבט של עיניים עצומות או פחות,
לנקודה הכי בקצה בצד ימין. וככה ממשיכים, מסתובבים לאט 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 משחרר כיפור ונלך לצד השני, יד ימין דרך שמאל, יד שמאל מאחורי הגב, או במקרה שהייתה לנו אחיזה בבוען ברגל ימין, אז עכשיו אנחנו אוחזים בבוען ברגל שמאל, עם יד שמאל. ונושמים. כל שאיפה מתאפסת לאורך חמוד השדרה, מגיעה לקודקוד ויוצאת מהקודקוד. ומזה נובעת תחושה של צמיחה כלפי מעלה. בכל שאיפה ובכל שאיפה ליצור מערבולת ולהסתובב עם הגוף בתוך המערבולת הזאת ולהזיז את המבט של העיניים כל הזמן שמאל עוד את הרחוק שמאל ועוד את הרחוק שמאל לא איזושהי עבודה דמיונית עם העיניים, זה ממש עבודה עם השירים של העיניים. זה דרך אגב תרגילים מצוינים לשיפור מצב ראייה למי שיש בעיות עם הראייה. יופי, לשחרר פיתול ולעזור למרכז. ואז לנתק ישבנים ולהעביר משקל לפנים על הידיים ואז לפתוח שוקיים בצורה מגבילה כאשר אצבעות פונות החוצה עם איתם והמצב הזה יכול לאפשר לכם עוד קצת להחליק מגפיים חוצה ועוד קצת לפתוח מפסה מתקשה להיות בתנוחה בגלל המחשות של הרצפה פשוט תסתובבו על המזרון עכשיו כאן, נסו כמו בסקירת המערכות, כמו ברנטגן כזה, להרגיש את העצמות של האגן, כל המחלקים, גם עצם הזנב. ועכשיו תחשבו שאנחנו רוצים עצם הזנב בשאיפה. לסובב למעלה, לאחור וכמה שיותר למעלה. ואז בנשיפה לקחת עצם הזנב למטה וכמה שיותר פנימה. אם היה לנו זנב, ממש, כן? זנב, כמו איבר. אז הזנב היה הולך למעלה בשאיפה, ונכנס בין הרגליים פנימה בנשיפה. יפה מאוד. ובצורה כזאת, לאט לאט, אנחנו מתחילים להניע את האגן שלנו בהתאם לנשימה. תנשימו ותעשו תנועה בקצב נשימה שלכם, עצמו עיניים, תתרכזו בתחושה באזור של המפסה, בפתיחה, וכל הזמן תרגישו את העצם הזנב הזה שזז לנו, בשאיפה נפתח לאחור והולך כמה שיותר למעלה, ובכל השאיפה נכנס פנימה וגב מעט מתאגל. חלק מהמשקל הולך על הידיים כדי קצת להקל עבודה על הרגליים. קצת להוריד את הסטרס, את הלחץ מהרגליים. אבל כל מיני תנועה כזאת, כי התנועה היא לא כל כך נראית לעין, אז אתם צריכים להרגיש אותה, להרגיש טוב טוב בתוך הגוף. וכל תנועה כזאת מאפשרת לאזור להיפתח ולהתגמש. וברגע שמשהו נפתח ומתגמש בתוך הגוף שלנו, בצורת פלא משהו נפתח ומתגמש גם ברמת ההכרה.
יוגה עובדת דרך הגוף, אבל היא לא עובדת עם הגוף. בגלל הגוף, למען הגוף, היא עובדת עם הכרה דרך הגוף. הגוף זה כלי, זה אמצעי. תשתמשו בגוף שלכם כדי להגיע למקומות מאוד מאוד עמוקים בתוך התודעה שלכם. מצוין. מסיימים את התנועה ונשימה, עוצרים במרכז, ואז מכוונים בעונות פנימה, קודם כל בעונות פנימה, ואז משקל על הידיים, מתחילים להצמיד דקיים, להחליק כמו דקיים על המחז. ואז להוציא רגל ימין, ולהעביר אותה שמאלה, לפני רגל שמאל. לפתוח שוקל, ולנסות להתיישב בין הכיוון. אם מצב של הרגליים לא מאפשר לכם לשבת במצב הזה, רגל התחתונה, הכוונה רגל שמאל, כן? יכולה ללכת מתחת לאגן. ואז אנחנו מתיישבים על רגל שמאל, כאשר רגל ימין פשוט מעל, מעל רגל שמאל. יכול להיות בתוך התנוחת הישיבה מזרחית רגילה. רגל שמאל. ואז ימין מעל, ולעבוד לפני הרגל, ולעבוד לרגל. ידיים הולכות על רגל העליונה, על גח העליונה. ועכשיו, יד שמאל, שתי אצבעות לנקודה בין הגבות. אנחנו סוגרים נחיר שמאל, ונחיר ימין פתוח לנו ונושם. אנחנו נושמים נשימות איטיות ועמוקות דרך נחיר ימין. ומכוונים את האנרגיה, את הפרנה שנכנסת דרך צד ימין, דרך נחיר ימין, אל צד ימין של הגוף שלנו, אל רגל ימין שנמצאת מלמעלה. ממלאים את כל צד ימין. תתבוננו בזרימה הזאת שנכנסת אל תוך המחיר. זה לא סתם אוויר. תשתמשו גם בדמיון שלכם. אפשר לפנטז פה דברים. אם הערוץ הוויזואלי שלכם הוא דומיננטי וחזק, אז אתם יכולים לדמיין שיש פה איזה זרם של אור שנכנס דרך מחיר ימין. בשאיפות ואז במשיפות הוא מגיע פנימה לתוך צד ימין של הגוף וממלא את הגוף. ממלא את הצד הימין באור, ואז האור הזה קורן החוצה דרך צד ימין. אם אתם חזקים בחוש הקינסתטי, אתם יכולים להרגיש את האוויר שנכנס אל תוך המחיר מדגדג את הריסים בתוך המחיר. אתם יכולים להרגיש את הסובסטנציה כמעט נוזלית כזאת, צרופה, שנכנסת דרך המחיר וממלאה את הגוף, כאילו נשפכת אל תוך הגוף בכל נשיפה. תשתמשו בכלים האלה, מפתחות פסיכואנרגטיות כדי להגיע לעבודה כמה שיותר יעילה, שהיא לא תהיה משעממת, לא תהיה מכנית העבודה הזו. מסיימים נשימות אחרי נשיפה הבאה שלכם. ואז נשחרר יד שמאל, לפקוח עיניים,
ורגל ימין זאת שמלמעלה. נפתחת הצידה, בזווית 90 מעלות. אנחנו מניחים ידיים למטה לפני הידיים ומתחילים להתרחק עם הידיים ככה באלכסון בין הגפיים בקו שבמרכז, להתרחק עד המקסימום. וגם כאן קודם כל בטן יורדת למטה אל כף רגל שמאל. תרגישו שהכף, כן, שנמצא ממש צמוד למרכז בטן התחתונה, כאילו נכנס אל תוך הבטן, חודר איתו. לאט עולים, מתעוררים ידיים ואז פותחים גם את הרגל השנייה ומגיעים לפיסוק סימטרי. ואתם צריכים קצת לסגור את הפיסוק, זה בסדר, אפשר לסגור. אפשר עם הידיים להוציא את הישבנים לאחור, והמטרה שלנו כאן לסובב את האגן לפנים, כאילו שאנחנו רוצים לגלגל את הגוף שלנו לפנים כדי לעזור לגב להיות כמה שיותר ארוך. גם כאן די מנחות בין הגפיים, ושוב אנחנו מתחילים לאט לאט להתרחק את המידע העניין. מי שנמצא במצב שהוא לא יכול לעטות, תשארו עם הידיים מאחור ותעבדו עם הידיים מאחור כדי למסור את הים. ואז מכופפים רגל ימין ורגל שמאל עוברת מעל הרגל ימין להצלבה. אנחנו חוזרים לגום חסנה בצד השני. מי שצריך לקום כדי להגיע להצלבה עמוקה, כן, באזור המפסע, אתם יכולים להעביר משקל אל הגפיים ואז להתיישר. לשחרר אגן בין העקבים למטה. להתיישב. ננסה לקחת רגל כמה שאתה יכול, ולא להניח רגל. המזון זה לסובב אותם, לאחור ולקחת כמה שאתה יכול. מי שנמצא בתנוחה, בבקשה כפות הידיים על דרך העליונה. קודם כל כמה רגעים נותן לגוף להתרגל על התנוחה, לאחור, לשחרר את ההתנגדות באזור של האגן.
ואז אנחנו מביאים אצבעות, שתי אצבעות של יד ימין לנקודה בין הגבות, סוגרים נחיר ימין ונושמים רק דרך נחיר שמאל, גם שאיפות גם נשיפות. נשימה איטית מלאה, ולהשתמש במפתחות האלה, פסיכואנרגטיות, להפעיל את החושים כדי להעיד את העבודה. בכל שאיפה אנרגיה נכנסת אל תוך הגוף וממלאה את הצד השמאלי. מסיימים את הנשימות דרך נחיר שמאל, בסיום לשחרר יד ימין. כאן רגעים להתבונן בהשפעה של הנשימה הזאת, של הפרניאמה הזו, אל הערוץ השמאלי, לצד השמאלי של הגוף. איפה שהנשימה, שם מרגישים פתיחה. ביוגה אתם יכולים להשתמש באופן מודע בנשימות כדי לעזור לגוף לתרגל, לאפשר לו לקבל מקסימום מהתרגול הזה. לפקוח עיניים, לשחרר ידיים מהברכיים, ואז רגל שמאל נפתחת לנו הצידה. וימין הולכת עם העקב צמוד אל המפסל. אנחנו מסתובבים עם הגוף טיפ-טיפה שמאלה, ככה קו באלכסון בין הברכיים, טיפה אל צד שמאל, מניחים ידיים, והקו הדמיוני הזה, אנחנו ממש רואים אותו. ומתחילים עם הידיים ללכת לאורך הקו ולהתרחק מהגוף. עקב של רגל ימין נכנס אל תוך הנקודה במרכז של הבטן התחתונה. וכל אחד לפי יכולת שלו, ידיים מאחור, ותשתמשו בידיים כדי ליצור סיבוב בפנים. מתקדמים עם פרגוף העליון למטה ועד הסוף, ומרפים בסיום. ופותחים רגל ימין, ושוב מגיעים לברכה.
עכשיו בתוך הפיסוק הזה, תביאו ידיים לאחורי הגב ותעבירו את המשקל עליך. ואז בשאיפה אנחנו מפעילים את הכוח בידיים ומנסים לנתק הגב. גם באוויר, ומשתדלים להישאר בתוך התנוחה כאשר הגן מעל הקרקע, מעל המזרון. יותר, אנחנו תיקי עדיין יותר לאחור. להישאר ביותר, בדיוק. ולהשתדל להתנות. מעולה, מניחים הגן בחזרה למטה. ואז מגופפים ברכיים ומצמידים כפות הרגליים. נעביר משקל לפנים. מי שצריך את התמיכה של הידיים, שהידיים יישארו מאחורי הגב. ואתם משתמשים בידיים כדי קודם כל להגיע להתאחות לאורך הגב, זה דבר אחד. ודבר השני, עם הידיים דוחפים גוף לפנים ולכיוון הרגליים. זה מה שאתם עושים. אם ניתן מי שיכול, ידיים עוברות על הברכיים ומנסות להוריד את הברכיים כמה שיותר למטה. הלחיצה עם כפות הידיים על הברכיים לא רק כלפי מטה, היא כלפי מטה והחוצה. אתם לא מרגישים שהלחיצה מזיזה לכם משהו. כלומר, אם הפתיחה היא מאוד מאוד מוגבלת, תתפסו בכפות רגליים ותעבדו עם מרפיקים לפתיחה. זאת אומרת, מנה של הדרכה, ידיים על הדרכיים, גורם לפתיחה אם אתם פתוחים כבר. תחשבו שהרגליים שלנו יש להם משקל, כן? וידיים לוקחות את המשקל הזה, הרגליים מתמסרות לגמרי לעבודה של הידיים, וידיים לאט לאט מתחילות לקרב לנו את הברכיים. כאן מאוד מאוד חשוב, זה מאוד קשה להבין ברמת ההכרה, איך אפשר להרפות את האזור של המפסע ולתת לרגליים ממש להיות מונחות אל תוך הזרועות שלנו. אבל זה מה שצריך לעשות. תחשבו שהרגליים כאילו משותקות, אוקיי? אין, הן לא עובדות. השרירים לא עובדים ברגליים. וכל מה שאנחנו יכולים לעשות זה לעבוד עם הידיים כדי להתחיל להזיז את הרגליים ולאט לאט לקרב את הברכיים. באיזשהו שלב גם כפות הרגליים מסתובבות כלפי מטה ואנחנו מצמידים, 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 מצמידים. ואז כאן מזיזים את כפות הרגליים כמה שיותר קרוב על הגוף, הכיבים כמה שיותר קרוב אל הישבנים, ומחבקים עם הידיים את הברכיים ונצמדים ממש ממש טוב טוב, נצמדים עם הגוף אל הברכיים. אבל משתדלים בשלב הזה לא להגיע לגב, אלא להיות בהתאחות מקסימלית, כתפיים הלכו למטה וקודקוד הלך למעלה. וברכיים מוצמדות אל בית החזה. כך אנחנו נשארים כאן. עכשיו מכאן. תחשבו ששום דבר לא השתנה, לא בגב, לא ברגליים, רק ששחררנו את הידיים, ואז ידיים נפתחות, כף יד מול כף יד לפנים, והברכיים נשארות צמודות. והרגליים קרובות על הגוף, ומחזיקים. זה דורש עבודה של הבטן, שרי הבטן.
גם לא מתעגל, לא הולך לאחור. תשתדלו להישאר כל הזמן מכוונים כלפי מעלה בית החוט הזה. ללטף המוח ולשחרר פליגוף עליון, צוואר, עור, לתת לראש להיות תלוי. והתאחות עדינה לאורך הרגליים. תחשבו שהפליגוף העליון הזה שבתנוחה הזאת פשוט באופן רפוי, כאילו נופל כלפי מטה, שמשהו יורד מתוכו, איזושהי הצטברות של מאמץ או מתחים, סטרס, פחד, כל אמוציה שלילית, כל הרגש שלילי, משהו שהצטבר בתוך הגוף הזה אולי במשך הרבה זמן, עכשיו כאילו קיבל צורה נוזלית ומתחיל לטפטף למטה. ואז ממש מרגישים ושומעים את הטפטוף הזה. זה מטפטף מהקודקוד, מהאוזניים, מהקצה של האף מטפטף, מהמרפקים, מהכתפיים זה נוזל כלפי מטה. וזה הולך והולך לכיוון האדמה ונספג על ידי האדמה. ובצורה כזאת הגוף הזה מתנקם כל השאריות של אנרגיה שלילית, של רגש שלילי, של מחלה, של איזושהי בעיה, של איזשהו מתח, ממש לא משנה מה, כל מה שגורם לכם להרגיש מוגבלים, מקורצים, לא משוחררים, לא חופשיים. עכשיו ברגעים האלה זה משתחרר והולך. מצוין, בסיום אנחנו נשחרר המון, כיפוף קל בדרכיים, בגב הגול. מתחילים לעלות למעלה, לעמידה, לאט לאט. סנטר בעלייה צמוד לבית החזה, ואז כשאנחנו עולים כבר לגב זקוף, סנטר מתנתק. ואז בשאיפה הבאה בית החזה נפתח בידיים. אנחנו הולכים עם הידיים בהתארכות, עם הפסימליים, ובנשיפה לאט לאט ידיים יורדות מול מרכז בית החזה. אנחנו עוצמים עיניים ונשארים כאן בתנוחה הזו התבוננות, הקשבה, מודעות. תמלאו את הרגע הזה בעצמכם. הרגעים זה נתון, זה דבר שקיים. השאלה, האם אתה נמצא שם? האם אתה נוכח? בתוך הכלי הזה. נשחררת הידיים. הידיים יורדות למטה, בענווה. בהתמסרות לכוח המשיכה של כדור הארץ.
ישר עד ל... ובגב הגול, חוליה אחר חוליה, הולכים לאחור, לשכיבה. ונפים בסיום. תתחסו שיהיה כנפה מלאית אם יש צורך. ותשתדלו בבקשה לעשות את הפעולה הזאת בכמה שפחות פעולה. וכמה שפחות עשית. בבקשה, פיסוק קל בין הרגליים, כן? זה המצב של הפיסוק מאפשר לכל הגוף שלכם לקלוט את המסר של ההרפאיה. כי ברגע שהרגליים צמודות, אנחנו מוכנים עדיין למשהו, לאיזושהי פעולה. לכן עיסוק הוא מזמין, הוא מזמין להפות. גם כפות הידיים פונות כלפי מעלה, כי הן ממשיכות לקלוט את האנרגיה, הן ממשיכות לנשום. ידיים לא צמודות לגוף, אלא במרחק מהגוף. כמו לפרוס ידיים ולהניח אותם בצורה נוחה. להרגיש את החלק התחתון של הגוף צמוד לקרקע, הגב פרוס למזרון, הגן, השמנים, הרגליים. מגע מאוד נעים ברצפה, גם בגלל שהיא מחוממת בעולם המדהים הזה, שאנחנו מתרגילים בו בימים האלה. אבל יש פה גם את ההיבט הפסיכולוגי. המגע הזה נותן לנו תחושת הביטחון. כי אתה יודע שהגוף שנמצא על האדמה, הוא יישאר על האדמה. לא יעוף לנו פתאום, לא ייעלם לנו פתאום. כי יש פה משהו שעובד ברמה פיזית, חוק פיזי. כוח משיכה של כדור הארץ שמאפשרת לתחושת הביטחון הזאת להתבטא, לקרות, להתעצם. ואז כל מה שאתה יכול לעשות כדי להפות, זה פשוט לשחרר את הגוף וכאילו למסור אותו אל תוך העידן של הכוח המשיכה הזה, שהוא יעשה את העבודה בשבילו. שהוא ישחרר את הגוף וימשוך אותו כלפי מטה ויפרוס אותו על הקרקע. ברגע שאתה לא מתנגד לכוח המשיכה, זה קורה לבד, זה קורה טבעי. כאן אתה קולט את המסר, את הרעיון של התמסרות. ברגע שהגוף מסוגל להתמסר לכוח המשיכה, ההרפאיה מתרחשת. ועכשיו קחו את ההתמסרות הזאת למקום עמוק יותר. ביקום הזה קיים איזשהו כוח עליון, איזושהי חוכמה, אינטליגנציה, שבזכותה כל הדברים מתקיימים איך שהם מתקיימים, והם מתקיימים בהרמוניה מלאה. תחשבו שאתם מוגנים על ידי הכוח הזה, על ידי
שנשאר לך לעשות. בדיוק כמו במקרה של הרפאיה, בתנוחת הרפאיה, נשאר לעשות לגוף. פשוט להתמסר ולהפור. שחררו את עצמכם אל תוך הידיים של החוכמה העליונה הזו. ואז התחושה התמידית הזאת, הפחד, החשש שמלווה אותנו בחיים האנושיים שלנו ומתבטא בדרכים שונות, אנחנו כל הזמן מפחדים שיכול לקרות דבר לא טוב. ברגע שאתה מתמסר לחוכמה הזו, כאילו האבן נופלת מהלב, מהנשמה, פתאום אתה מרגיש כל כך מוגן. בכזו פשטות אתה נותן את עצמך אל תוך הידיים של האינטליגנציה הזו. קל לך לישון, קל לך לחיות עם התחושה הזו. התמסרות. בשפה היוגית, אישברה פרנידאנה. זה מצב שבו אתה מרגיש כאילו עובר בתוך הרחם. בתוך הרחם הענקי, האינסופי של ההוויה עצמה. מה יכול לקרות לך כשאתה בתוך הרחם של אמא שאוהבת אותך כל כך? ותתמסר ותתחיל להרגיש ילד, תתחיל להרגיש שחקן משחק את הלילה שלה, divine playing, divine game, משחק האלוהי של חיים. אין הנאה יותר גדולה מזו. שמחה פורחת מעלה. כלילות. וידיעה שהכל במקום. והכל בזמן הנכון שלו.
שהיא תיכנס לכם לתוך התאים, לתוך הגוף, ותגרום לגוף שלכם לנוע, להתעורר. ועוד שאיפה, שתמלא אתכם באנרגיה, בכוח של החיים, בשמחה. ועוד שאיפה, שאיפה עמוקה, שתעודד אתכם להתרומם, להתעורר. לאט לאט תתחילו לנוע, להרגיש את המפרקים, להרגיש את הכל, ובעדינות כל אחד בזמן שלו, תגיעו לברוכת הישיבה לסיום. כמו שכל נשימה ברגע שאתה נושם באופן מודע, כל נשימה הופכת ליקום שלם. באותה צורה, כל רגע בחיים האלה הוא כל כך מלא, כל כך עשיר. ברגע שאתה לא מפספס את הרגעים האלה, הרגעים הנפלאים של חייך, אתה פתאום מרגיש עשיר. אתה פתאום לא זקוק בשום סיבה כדי להיות מאושר, וכדי להקרין את האושר הזה מסביב בצורה הכי טבעית, הכי פשוטה, בדיוק כמו השמש שקורנת, שמעניקה את החום שלה, את האור שלה לסביבה. אתה מתחיל להעניק את האנרגיה החיובית הזאת, את האהבה, לכל אחד, לכל היקום. סך הכל תהיה מודע למילוי עצמי, לטבע עצמי. של אור ואהבה ואושר שתמיד נמצא בתוכך.